צהריים טובים. אכלתם כבר, כן? אז אני יכול להאריך. טוב, זאת הייתה בדיחה, אל תדאגו. במלון רמדה יש 650 חדרים, אנחנו מארחים מדי חודש כ-12,000 אורחים, ישראלים ותיירים. בכל תקופת השנה, כמובן, אנחנו מדברים גם על קיץ וגם על חורף. יש במלון אולמות אירועים מאוד מאוד גדולים, שיכולים לארח כנסים בינלאומיים וישראלים, עד 1,800 אנשים. יש שתי בריכות, בריכה פנימית, בריכה חיצונית, בסביבות 180,000 לינות בשנה. כשאנחנו מדברים על סדרי גודל מהסוג הזה, מן הסתם ההוצאות שלנו מאוד מאוד גדולות. אנחנו מדברים על הוצאות של מזון, על הוצאות של כוח אדם והוצאות אנרגיה. הוצאות האנרגיה שלנו הסתכמו בשנה שעברה בסדר גודל של כ-2 מיליון שקלים, בעיקר כשאנחנו מדברים על שריפת הדלקים לצורך חימום מים למקלחות האורחים, לשימוש של מיזוג אוויר ולחימום הבריכה. אז בואו, זו דוגמה לאולם שהוא אחד הקטנים שלנו. זה אחד החיילים הגדולים ביותר לדעתי שקיימים בירושלים או בבתי מלון בישראל. החלטנו שאנחנו ככה מנסים לחסוך או להתייעל. קיבלנו איזושהי הצעה שעל פניה נשמעה לא מציאותית. דיברו על חיסכון של בין 70-80% מהוצאות האנרגיה ושריפת הדלקים שלנו באמצעות משאבות חום. זה חדר המחולות של המלון. מאחורינו שני דוודים שבעבר שרפו כ-350,000 ליטר בשנה. אני לא נוטה להשתתף בהרבה מאוד אירועים כאלו של חברות מסחריות. כשאני קיבלתי את ההזמנה, ביקשתי חוות דעת מאנשי המשרד להגנת הסביבה, ובהחלט אמרו לי, הטכנולוגיה נבדקה, והטכנולוגיה הזו גם חוסכת בפליטות גזי חממה, גם חוסכת בזיהום אוויר, וגם, לא פחות חשוב, היא גם חוסכת הרבה מאוד כסף. מה שנעשה כאן זה העברת המים הקרים של המלון דרך הצנרת הגדולה והמפוצלת הזאת, שמגיעה מחוות משאבות החום שנמצאת בחוץ. המים הקרים עוברים דרך משאבות החום שמחממים אותה, המים חוזרים אל מחליף החום, ומשם זה מגיע דרך הצנרת לכל המלון. באמצעות שימוש במערכת החדשה הירוקה, אנחנו נקטין את שריפת הדלקים ב-75%. זה הופך את מנכ״ל המלון למאושר, כי אנחנו חוסכים ומרוויחים כסף, והופך את הבת שלו, את רותם, למאושרת בכך שאנחנו שורפים פחות דלקים. רותם היא רק דוגמה לבני הנוער והאזרחים שחיים במדינת ישראל שרוצים לשמור על עולם ירוק ונקי. הסביבה זה לא איזה צמח נדיר או חיפושית שאנחנו נאבקים פה כרגע שהיא לא תיכחד. הסביבה בהקשר של משק האנרגיה זה האוויר שאנחנו וילדינו נושמים, ולכן המקום שאנחנו הכי הרבה יכולים להשפיע בו חוץ מאשר התחבורה זה משק האנרגיה, שהוא באמת הגורם המרכזי לפליטות גזי חממה ולזיהום אוויר. מבחינתי ההבנה של רמות החיסכון היא שאני פשוט חותם על פחות הזמנות סולר, וזה המדד הכי טוב עבורי כדי להבין שאנחנו באמת עושים כאן משהו שהוא נכון. זה כסף שעובר מעמודת ההוצאות ישר לעמודת הרווח. זה כסף שאפשר לעשות בו המון המון דברים, והוא אפילו קריטי לשפר את המוצר. אני בהחלט שוקל שטכנולוגיות ישראליות כמו הידרה בהחלט ייכנסו כמומלצות בתוכנית הלאומית לצמצום זיהום האוויר. אני מברך את פגוס אנרגיה, מברך אתכם על ההטמעה של הידרה גם במלון רמדה, ואיך אומרים, כן ירבו, בהצלחה, תודה רבה.
השגנו חיסכון שנע בין 70% ל-80%, בסך הכל בכסף, זה חיסכון שהסתכם בכ-400,000 שקלים, בפרק זמן של 3 חודשים. היה בסדר? הייתה בחיים המקצועיים שלך החלטה יותר מוצלחת? לא, לא, לא. ההחלטה, אתה יודע מה? צחוק, צחוק. נו. צחוק, צחוק. אחת ההחלטות החשובות ביותר שלקחתי מאז שאני נמצא כאן, איך בדוגרי, אחת ההחלטות הכי חשובות שלקחתי זה ההחלטה הזאת. מדהים. זאת החלטה מעולה.